היי לכולם, ברוכים הבאים לקורס המכלול, הצעד הראשון שלכם לעסק משגשג, המקום שבו יחידת האירוח שלכם הופכת למותג אמיתי, והעבודה הקשה והשוחקת שלכם הופכת למערכת אמיתית ומסודרת. אני רוצה לבקש מכם קודם כל דבר אחד, תראו את הסרטון הזה עד הסוף, כי זה יחסוך לכם המון זמן והמון טעויות. אז ברוכים הבאים שוב לקורס המכלול. אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד מאוד חשוב. עשיתם כאן בחירה מאוד מאוד נכונה, וזה תחילתו של שינוי אמיתי. לא רק בעסק שלכם, אלא בכל הדרך שבה אתם חושבים, מנהלים ובונים את העתיד שלכם. וזה בדיוק הצעד שמבדיל בין מי שנשאר במקום, לבין מי שבונה עסק ומותג אמיתי, שמוכר ומוכר ומוכר. אז שוב, אתם מרגישים קצת אולי עכשיו, אם אתם מרגישים קצת התרגשות, או אפילו איזה ספק קטן, זה טבעי. זה טבעי, כי מה שעשיתם עכשיו, זה לעבור מלהיות בעל צימר, לבעל עסק שבונה מותג. ואתם עשיתם את הבחירה הנכונה, ועכשיו, היום מתחיל השינוי. ההחלטה לרכוש את הקורס הזה, היא ההצהרה שלכם, אני לא רק בעל צימר או יחידה או וילה. אני בעל עסק אמיתי שרוצה לבנות מערכת שתעבוד בשבילו ושלא הוא ירוץ ויעבוד אחרי הכיבוי שריפות כל היום. אז זה הזמן לעשות סדר בבלגן, להפסיק לנחש ולהתחיל לנהל. ואני כאן היום כדי לתת לכם את כל הכלים הפרקטיים בגובה העיניים, מה שמחובר לשטח מניסיון אמיתי. ואני אומר לכם, מי שיעשה את הקורס הזה ויעבור עליו בצורה עמוקה ונכונה ומרוכזת ובאמת ישקיע את עצמו בתוכו, זה יכול לשנות את כל החיים שלכם. כי אני בניתי כאן מוצר שבהחלט מ10 שנים של ניסיון שהולך לתת לכם המון כלים והמון תובנות גם בדרך. אז תתמסרו לזה באמת. אז מה מחכה למי שיקח את כל התהליך הזה ברצינות? במצב הנוכחי אתם תמחרים לפי התחושת בטן, מכבים שריפות, כל היום התחרות שוחקת אתכם ויש לכם גם חוסר ביטחון בקבלת ההחלטות. אחרי המכלול התמחור יהיה הרבה יותר חכם. יש טבלאות תמחור, הנהלים יהיו קבועים, מסודרים, יהיה לכם אוטומציות מסודרות, יהיה לכם מותג מבודל עם קהל יעד נאמן, אתם תדעו מי אתם רוצים שיבוא ומי לא. ותהיה שליטה מלאה ושקט נפשי לנהל את כל הדבר הזה בצורה נכונה. אז אני אגיד לכם, הרבה חושבים ומתלבטים, אתם עשיתם את זה. ומה מחכה לכם? זה לא עוד קורס תיאורטי, זו מערכת שמבוססת על ניסיון אמיתי מהשטח. אז מה אתם הולכים לדעת? והדבר הכי חשוב, אתם לא הולכים ללמוד עוד מידע, אתם הולכים לשנות את כל איך העסק שלכם עובד. בסדר? אז איך אני רוצה שתעבדו? אתם קולטים בהתחלה, צופים בסרטונים, לומדים את כל התיאוריה. אחרי זה אתם קוראים את זה, העליתי לכם לכל שיעור גם את המצגת עצמה, תעברו עליהם גם. תכתבו לכם נקודות שגם עלו לכם. תשמעו, אני רק עמוס וילנסקי אחד, אני לא יודע הכל. גם לכם יעלו תובנות אני בטוח, ובטח אם תעבדו נכון גם עם הבינה המלאכותית, עוד מיליון של תובנות ודברים שאפשר לקדם, אולי אפילו יותר טוב ממני. והדבר השלישי, בשיעור הראשון בכל מודל, יש דף עבודה לכל המודל. תעבדו איתו, תמלאו את דפי העבודה, תיישמו את זה, עוד באותו שבוע, באותו יום. הקורס הזה הוא לא נועד להשאיר את הידע שלכם, הוא נועד לשנות את הרווח שלכם. אמרתי לכם מההתחלה, הקורס הזה הוא השקעה, הוא לא איזה קנייה של איזה מטה קסם, הוא השקעה בעסק שלכם ובעצמכם. מי שיעשה את התהליך הזה, מההתחלה ועד הסוף, אני אומר את זה עכשיו מראש, אני לא רוצה שתיקחו את הקורס ותעשו אותו תוך שבוע.
אני רוצה שכל יום, כל שבוע תיקחו לכם מודל או שתיים ותעשו. תעשו תוך שבוע, תוך 4 חודשים, המערכת שלכם תעבוד פגז. פגז. ואני לא אומר את זה סתם. אז מה המפה, מה אנחנו נלמד? מה אנחנו נלמד? אנחנו הולכים לעבור 3 יסודות ברורים. ברורים. בסדר? 1, שלב א' זה היסודות. יסודות והבידול. חזון עסקי, פיצוח, היעד, כל הדברים האלה. המודל בונוס הראשון דרך אגב, מי שרוצה להתחיל ממנו, גם זה המלצה שלי אולי, אחרי שתי המודלים של היסודות והבידול, תלכו רגע למודל בונוס הראשון שזה בניית תוכנית עסקית, תעשו את זה. תעשו את זה, כי זה ייתן לכם כיוון מאוד מאוד מדויק. שלב ב', שיווק, תמחור ומחירות. איך מתמחרים נכון, איפה לתמחר, איך לעבוד נכון בבוקינג, ב-Airbnb, איך לשווק נכון בפייסבוק, איך לשווק נכון בגוגל, מה נכון לכל אחד מכם, איך נכון לצלם, האם נכון להביא צלם מקצועי, לא צלם מקצועי, איך נכון לצלם בעצמכם, יש מודלים על הכל, אוקיי? שלב ג', חוויה ושיפור מתמיד. איך אנחנו בונים מסע לקוח, איך אנחנו מטפלים בתלונות, איך אנחנו הופכים תלונות לרווח שלנו. איך מתלונה אנחנו הופכים את זה לחוויה ללקוח. ואיך אנחנו יוצרים ללקוח בעצם חוויה רב חושית, איך אנחנו מנתחים נתונים ואיך אנחנו משתמשים ב-AI. אם תעקבו אחרי כל השלבים האלה ותעשו אותם בצורה אמיתית, בצורה טובה, בצורה מרוכזת ותתמסרו לזה, אי אפשר להתבלבל. יהיה לכם בסוף התהליך הזה עסק, אני כבר מבטיח לכם, עסק, גם אם תעשו חצי, אבל אם תעשו את הכל, יהיה לכם עסק שהוא מותג אמיתי, והוא יעבוד הרבה הרבה יותר טוב מהיום. הרבה יותר טוב מהיום. אז אני מבקש מכם דבר אחד, כלל ברזל, אל תדלגו על השלבים. כי הקורס בנוי בצורה מאוד מסודרת והיררכית. כל מודל נשען על היסודות של המודל הקודם. אמרתי לכם, רק אם אתם רוצים, תעשו קודם את המודל בונוס. המודל בונוס, הם לא בנויים על המודלים האחרים. אבל תצפו בשיעורים לפי הסדר, בסדר? והנה כאן יש דוגמה. אי אפשר לבנות לדוגמה תמחור חכם ממודל 7, לפני בכלל שהגדרנו את הזהות העסקית והבידול הברור, אוקיי? אז תכבדו את התהליך. הבסיס הזה הוא קריטי, הוא קריטי. בסדר? מי שמדלג יפספס בסוף את התוצאה. כלל שני, למידה משולבת יישום. אל תראו את זה כסרטון, אל תראו את זה כסדרת סרטונים, זה לא המטרה של הקורס. מי שבא לראות סרטונים וחושב שבמטה קסם הוא יראה את הסרטון שאני עכשיו עשיתי, אני אומר לכם, אני עשיתי את הקורס בעצמי, כל פעם שצילמתי או בניתי את הדפי עבודה, הלכתי ויישמתי את זה בעסק שלי. אוקיי? לי יש עסק שנקרא פה קאסה גלילאה, הבית הגלילי, שהיא בעצם, היא לא רק יחידת אירוח. אני הפכתי אותה להיות מעבדת מחקר שלי על הדבר הזה. אחרי 10 שנים של ניסיון בשטח, אני הפכתי את זה למעבדת מחקר אמיתית. בסדר? אז אל תראו את זה כסרטון, תיישמו. סיימתם שיעור, תעצרו, תיקחו את הדפי עבודה, המדריכים, הפרומפטים המצורפים, ואל תמשיכו לשיעור הבא לפני שזה יישמתם את זה. אני אתן לכם עוד, תיקחו מחברת, תכתבו, תיישמו, זה יהיה שלכם לכל החיים. תפתחו במחשב קורס, תפתחו תיקייה מסודרת לקורס, ושם תשמרו את כל התוצרים שלכם. בסדר? ולחזור אחורה ולצפות בשיעור שלא הבנתם עד הסוף, זה לא עיכוב. זה מקצוענות אמיתית, כי ברגע שיפלו לכם הרבה תובנות. אתם יכולים לפעמים גם להתרגש קצת, או להילחץ קצת, כי יש דברים שאנחנו מקבלים במהלך הדברים האלה, שאנחנו נבין שיפול לנו הסימון. וזה המטרה שלי. אני אומר לכם, הקורס הזה הוא השקעה. הוא השקעה אמיתית, לא רק בעסק שלכם, אלא גם בעצמכם. גם בעצמכם. 2, 3, כלל ברזל. זה לא תהליך של זבנג וגמרנו. סליחה.
זה כן תהליך, זה לא זבנג וגמרנו, וזה לא קסם, זה לא קסם, זה מערכת שעובדת. מי שיתמיד יראה תוצאות, בסדר? והתוצאות יגיעו למי שמבצע. אז התהליך, איך אנחנו הופכים את היחידה לעסק משגשג, זה דורש זמן, עקביות, מחויבות יומיומית, לא לחפש קיצורי דרך. כבר אמרתי לכם בסרטון 3 הטעויות, אם נרשמתם ממנו. הפייסבוק והאינסטגרם מוצפים בהבטחות, תיתנו לי אני אעשה לכם, תביאו לי אני זה. אל תחפשו את הקיצורי דרך. ההצלחה האמיתית והרווחיות היציבה מגיעות מהטמעה עמוקה של השיטות. תטמיעו את הדברים, תטמיעו את החוויות, תטמיעו את הערך, את הבידול, את הסיפור שלכם. אני אומר לכם, לא יהיה אפשר לעצור אתכם. לא יהיה אפשר לעצור אתכם. זה לא איזה הבטחת קסם, זה האמת. אתם תרגישו את זה בעצמכם. ההתפתחות התודעתית שלכם, לא רק שההתפתחות העסקית שלכם תגדל, גם כל ההתפתחות התודעתית שלכם לגבי העסק ולגבי עסקים בכלל תגדל. אז מה ארגז הכלים שלכם? בכל מודל יש סרטוני הדרכה, כל התיאוריה, דוגמאות אמיתיות והכוונה מדויקת. המצגות גם נמצאות שם. בנוסף יש דפי עבודה, תרגולים, טבלאות אקסל, והכלי זה הכלי המרכזי שלכם. זה כלי מרכזי הרבה יותר מכל השיעור עצמו. להפוך את הידע לפעולות. יש לכם הכל, תבניות, כלים, תהליכים. מי שיעשה את זה, כל מה שאתם צריכים נמצא שם כדי לבנות עסק מסודר ואמיתי. אז עכשיו אנחנו מסיימים, והאם אתם מוכנים לעלות הילוך? המערכת כבר פתוחה לכם. הכלים מוכנים, והתוצאות תלויות עכשיו רק במידת המחויבות שלכם. ואני אומר, תיכנסו עוד היום למודל מספר 1 של חזון ובידול, ואנחנו נתראה בשיעור הראשון. אני אתן לכם טיפ, דרך אגב, כמעט בכל שיעור יש גם טיפ חכם בסוף. תיישמו את הטיפים, זה טיפים שלקח לי הרבה זמן לחשוב עליהם. כל שיעור שמתי טיפ. אז תפנו לכם שעה קבועה ביומן בכל שבוע, שמוקדשת רק ללמידה וליישום. אם תקדישו 2 או 3 עוד יותר טוב. תנתקו טלפונים, שבו בקפה, אפילו תשבו ביחידה, שבו בווילה, שבו בצימר, במקום. אני רוצה שזה יעורר אתכם, שזה יעורר לכם את ההשראה, לא רק כזה. תשבו עכשיו במקום לא קשור, לא בטוח שהתובנות ייפלו. אני רוצה שתשבו בעסק עצמו ותעשו את זה. בסדר? אז אני אומר לכם, אין לכם יותר תירוצים. יש לכם פה דרך אמיתית, וזה הזמן להתחיל. זה הזמן להתחיל. ועוד כמה שבועות, אני לא רוצה שאתם תודו לי. אני לא רוצה שאתם תודו לי. אני מודה לכם שנתתם בי אמון ונרשמתם לקורס הזה. אתם תודו לעצמכם על הרגע שעשיתם את ההשקעה הזאת, ולקחתם את הצעד הזה, והפכתם את העסק שלכם, את הצימר שלכם, לעסק שהוא מותג, שמוכר. ואני מזכיר לכולם, מי שרוצה גם ליווי, מי שרוצה ממני ליווי פרטי, אני יכול להגיע עד אליכם, ואחרי זה אנחנו נמשיך קצת בזום, זה גם אפשרי. תדברו איתי, תשלחו לי מיילים, תשלחו לי וואטסאפ. אמרתי לכם, אני לא תמיד זמין. בנוסף, תיכנסו לקבוצת פייסבוק שלנו הסגורה, יעלו שם תכנים כל הזמן, יעלו שם עוד טבלאות, ועוד כל מיני טמפלטים לעבודה, ועוד פרומפטים מגניבים. אז תיכנסו לקבוצה, אני מבטיח שיעלה שם תוכן, ואני מאחל לכם באמת הצלחה, ואני מאחל לכם שהיחידה או הצימר או הווילה שלכם לא תפסיק למכור, ושהאורחים יבואו וייהנו, ויחוו את החוויה הכי טובה שהם יכולים. כי אני מאמין בתיירות הישראלית. ואם לא הייתי מאמין בתיירות הישראלית, לא הייתי עושה את הקורס הזה. אני מאמין שיש פה פוטנציאל, והאנשים שיש להם את המקומות האלה, את היחידות אירוח, אני מאמין בענף הזה, באמת בלב שלם. אז בהצלחה לכולם, ואנחנו נתראה במודל הראשון.